בראש השנה, ראש כמובן, מי שרק יכול היה להשתחרר מעבודה ולבוא לתפילה ולשמוע תקיעת השופר, עשה את זה כל המאמצים. והנה הגיע הזמן תקיעת השופר, ורב אברום גרודזינסקי למד לקריא, לתוקע את התקיעות. והיז הצער שתקע כל חודש אלול בלי אף סגיעה, הכניס את השופר לפה ולא יצא שום קול. אותו השופר, אותו המקום, אותו התוקע, ניסה פעם, פעמיים, שלוש, לא הלך. הוא הרים את השופר, אבל אף אחד לא העיז לגשת, לרמן לראש הישיבה, לקחת את השופר. ואני, שהייתי עד בן 16, ניגשתי ואמרתי, תתי גימל שופר. הוא נתן לי השופר, ואני תקעתי את 30 קולות. כל הקהל פרץ בבכי, ולא ברדי. חודש ושבעה ימים אחרי זה, רובם היו כבר בעולם האמת. יחד עם אבי זצ"ל, מהמשפחה, חוץ מאחותי ואח שלי הקטן.